אני אומר גם לנקוטה לאחור וגם לכתוב מרן, שצריך אדם בקשר לנקודה שלו, נקודה של השכל, או נקודתו הטובה לליבו. נקודה שייכת בעת הזאת. מה הכוונה בדיוק בדבר הזה? כי מה זה הנקודה הטובה של השכל? וגם מקשר את ליבו לאותו זמן שנקודה הטובה, שמהירה בליבו. באמת, זה תורה שלמה מה ששאלת. עוד שיעור. זה קשור על החכם והטעם. אני אגיד רק בקצרה. יש את ההנהגה. אנחנו צריכים להתנהג על פי מה שהתורה אמרה לנו. לדוגמה, התורה מגדירה גם את הזמנים של היום, נכון? בבוקר צריך להגיד קריאת שמע, להתפלל שחרית, להניח תפילין. אחר כך, תלוי לפי האדם, אוכלים, צריך לברך וכן הלאה. אז התורה מגדירה לנו את הזמן, מה לעשות ואיך להתנהג בזמן. יש מדרגה יותר גבוהה מזאת. לא שהתורה מגדירה לנו איך להתנהג בזמן, אלא שהקדוש ברוך הוא מגדיר לנו איך להתנהג בזמן. מה הכוונה? מתי הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו? אנחנו לא נביאים. אלא נברא. אבל יש המדרגה שאדם מאוד עובד על עצמו ולהתבודדות ובדרך של הצדיקים, אחד בדרך של רבנו, ואז אדם מתחיל להרגיש בליבו איתותים איך הוא צריך להתנהג. לדוגמה עכשיו, אם כרגע, אם ללמוד או להתפלל או לעסוק במעשה חול, איזה מעשה חולין, מותר, כן, ביתר, כן? אז הוא יקשיב לליבו, מה עכשיו, איזה הרגש פנימי מוביל אותו. כי יש, זה נקרא איתותים דרך הלב. ואז אומר רבי צדוק שזו המדרגה הכי גבוהה. שלא התורה מנהיגה את האדם, אלא הקדוש ברוך הוא מנהיג את האדם. וזה מה שרבנו רמז שם, שאדם יקשר את שכלו ודעתו לנקודה שייכת לליבו באותו הרגע. שאדם יזכה להגיע ממדרגת הנהגת התורה, שזה גם, גם צדיקים, זה הכל דרך קדושה. אבל יזכה להגיע למדרגה של שהקדוש ברוך הוא ינהיג אותו, כמו שיהיה לעתיד לבוא. מה ההבדל? יש פעם הזכרנו בעניין אחר, אבל זה גם קצת קשור, יש מוחים, אדם מקבל שפע, אז יש מוחין דעימה ויש מוחין דעבה. אתם זוכרים פעם שפעם דיברנו על זה? נתיב לידעי. מוחין דעימה זה כשאדם מתנהג על פי התורה. מוחין דעבה זה כשאדם מתנהג על פי הקדוש ברוך הוא. לכן, רבי צדוק שואל שאלה על דוד המלך, הרי כשהוא ברח עם אבשלום הייתה לו אהבה ואמינה ללכת לעבוד עבודה זרה. זוכרים? אתה נעשה. אז רבי צדוק שואל, אז בחושי הערכי שהיה היועץ שלו, הציל אותו מזה, מהטוב. עכשיו הוא רצה לעשות את זה לשם שמיים, אבל עם כל זה, ללכת, עבודה זרה זה, מה זה עבודה זרה? זה העוון הכי חמור, זה כמו שאדם חס ושלום הולך, אלך, אני אלך לשם שמיים, אני אעשה העבירה הכי חמורה בעריות. אז איזה אהבה אמינה בכלל של היתר? איך הגעת בכלל לחשוב שיש פה את בזה היתר? אז אומר רבי צדוק, שדרכו של דוד המלך הייתה תמיד שהיה הולך על פי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, והוא היה מתנהג לפי שורשי התורה, מעל התורה. זו הייתה דרכו, כי הוא התם. דוד המלך זה השורש של התמימות. אז כשהיה לו איזו השגה שלטובת הקדוש ברוך הוא צריך עכשיו לעשות עבודה זרה, הוא חשב שזה יכול להיות אמת. הוא טעה בזה, וחושה כי הציל אותו. אבל רבי צדוק מסביר בכלל איפה הייתה לו אהבה אמינה כזאת. אבל זה בכלליות אני... זה חייב להיות עם התור, כאילו, תמיד, זה, לכן זה... יש, זה בפשטות, בצורה, בפשטות כן, זה צריך להיות עם התורה. רק מתוך התורה, מה לעשות מתוך התורה? אז זה כבר יש פה אפשרויות. ולפעמים האדם, לפי זה, שיש עניין של לעשות דבר רשות, חול, ולא דבר מצווה. אז זה גם יכול להיות כזה דבר, זה לא עבירה. אדם יכול לראות שעכשיו הוא צריך לנוח ולא ללמוד. וכן הלאה. אבל באמת באמת יש במקום מאוד מאוד גבוה שכמעט אפשר לדבר בזה, שיש כזה השגה אפילו לא. אבל זה מסוכן. שרבנו אמר על הצדיק, שרבנו אמר על הצדיק הזה שהוא טעה, שהוא יתפלל אחרי הזמן. מה? אבל יש מקום שהצדיק לא טועה.
כאילו הייתי הרב מירושין. מה זה הולך מלא? אפשר להיות בזה הרבה עם הנקודות האלה. לכן, ודאי, ודאי שכן. זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה. ודאי שצריך בזה הרבה לימוד תורה, הרבה התבודדות, וגם הרבה שיחות חברים. תמיד שיהיה מישהו שאנחנו יכולים לדבר איתו, לשתף איתו בהתלבטויות שלנו. ואז החבר עוזר, הוא מראה לאדם, אם האדם טועה, אז... זה באמת היו אנשים שהלכו עם ההשגות האלה בלי תורה ובלי... והגיעו למקומות באמת מאוד מאוד טובים. מאוד מאוד טובים. זה באמת נכון. אבל רבנו רק אמר, כשנדע שיש כזו דרך, עכשיו צריך לדעת איך ללכת בה. אבל נגיד האדמור הקודם בחב"ד, נראה לי זה האדמור, אני זוכר מי בחב"ד, שנגיד אמר שלחו ישות בהם מקיפים בדי בינה. זה כאילו דבר נקרא שהוא צדיק כל כך גדול, כאילו שיכול... הרבו של הרבי בחב"ד, קראו לו המעריץ. המעריץ, מה? המעריץ, רבי יצחק יוסף. כן, רבי יצחק יוסף. אז הוא יכול להגיד את זה. אחר כך, כולם לא הסכימו עם ההמשך, אבל עליו הוא עצמו, אם הוא אומר את זה. אז איך שאר הצדיקים נגיד כן הצליחו לישון? כל אחד יש לו שורש נשמה. זה לא. כל אחד יש לו את הרגישים שלו. הברון מבלז, מי זה, כן, מי זה? כן, זה הברון מבלז. הוא לא יכל להגיע לכותל. אתם מכירים את זה? אולי הוא היה מגיע עד ירושלים, הוא היה גר פה, לא זוכר איפה, הרב סימני. מה? הרב סימני זה היה גם? הרב סימני? מיהוד, יכול להיות גם מה? הוא היה הצער של הכותל, הוא אמר שהיה... הוא אמר שלא תצא, כשהוא הגיע. כן, יכול להיות שגם עליו, זה נאמר, כן. ופעם אחת, הגבאי שלו לקח אותו בלי ידיעתו, רק לראות את הכותל מרוק, הוא התעלף. מרוב צער השכינה שהוא ראה. הרב אמר באחד השיעורים שהגיע הזמן שהתבטל הבחירה מכיוון שמשיח בן דוד הגיע בזמן הזה ומחליף את משיח בן יוסף. איך זה מסתדר, אם התבטלה הבחירה, איך זה מסתדר בסוג כל דודי שמיים חוץ מיראת שמיים? לא, זה יהיה לעתיד לבוא. הבחירה עדיין? עדיין בחירה קיימת. כן, כל עוד לא בא משיח בהתגליה ובנבנה בית המקדש עדיין יש בחירה. אבל אחת התבטל רק ש... כן, שזה יהיה בהתגלות. מה? לא, הכוונה, בשלב מסוים של הגאולה, אנחנו לא יודעים באיזה שלב. זה יכול להיות לא מיד, אבל בזמן, ברגע שיתחיל, יכול להיות שזה כבר התחיל. אנחנו מאמינים שזה כבר התחיל, אנחנו לא יודעים, אבל מאמינים. אבל ברגע שתתחיל ההתגלות, יהיה הרבה מאורעות. זה לא יהיה מאורע אחד. זה לא שהמשיח יבוא וזהו, זה יהיה הרבה הרבה דברים שיקרו. גם ימות משיח זה... הלשם כותב שזה יהיה 214 שנה. אז תחיית המתים יהיה 214 שנה. לא כולם יקומו בבת אחת. אז יש פה הרבה מאורעות שיקרו. כל זה אמור להיות בתוך 273 שנה, שנשאר לסוף כל זה, גם בגלל שאתם מתים פה, זה אמור להתרחש, 270 וכמה שנשאר. זה יכול לקרות. זה יכול גם אחר כך, אבל זה יכול לקרות גם... זה אנחנו לא יודעים. זה יכול לקראת גם אלף השביעית? תחיית המתים, תחיית המתים כמדומני שיכול כבר להיכנס לאלף השביעית. צריך לראות את זה בדיוק, אבל לפי מה שכתוב בלשן זה נראה שכן. שתחיית המתים עצמה. כי תחיית המתים זה לא תחילת הגאולה, זה כבר שלב... כן, זאת הגאולה זה כמה שלבים. ואחד השלבים המתקדמים של הגאולה תתחיל עם תחיית המתים. זה לא כולם יקומו בבת אחת, זה ייקח 214 שנה, ואז יהיה יום הדין הגדול והנורא, מה שכתוב, ואז כל העולם יגיע למקום חדש לגמרי. אנחנו מקווים שבעזרת השם כבר עכשיו זה מתחיל. אפשר להגיד משהו על המשיח? כן. במזמור ע"ז, בתיקון הכללי, גם בדיוניזם, כתוב, חישבתי ימים מקדם, שנות עולמים. ראשי תיבות משיח, בסוד עין. זאת אומרת שאי אפשר גם לחשב, אבל אני, אם אנחנו כבר בפורום, אני אגלה. השום, ארץ זבת חלב ודבש, אני מסתכל לסופי תיבות, ראשי תיבות. השום שמה, אחוז אחד, באותיות, סופי תיבות רשום תשבץ. זה מה אמרתם. ב-2007, אם הייתם חשב תשס"ז,
פחות את השש אלף, זה אותיות רגל, 233. זאת אומרת, יעני, כבר הרגל פה. ויותר מזה, מה רציתי להגיד? רציתי להגיד איזה משהו. אז כאילו שהוא אומר שם כאילו רמוז על התשבץ. כאילו התשבץ זה עוד אותו, זה ב... צדיק בית. לא, כאילו השנה היא... עוד, עוד, עוד מעט אנחנו מגיעים לשנה הזאת. כאילו זה עוד כמה שנים, 17 שנה. אז זה רמז גדול כזה. רמזים באמת יש הרבה. רמזים יש הרבה. אנחנו מקווים שזה... הרבה דברים נראים שזה שיקורים. מצד רמזים, היום אנחנו כבר לא יכולים לדעת בדיוק, אבל... כי יש המון רמזים. אבל המאורעות, מתוך מה שקורה, ניכר שמשהו קורה. משהו קורה, משהו חזק קורה. תודה השם. הרמוגן שם מביא רמז מאוד יפה, הוא מביא את זה בשם בעל התניה. אוקיי? וכשמשה אסף את השקלים לתרומת המשכן, אז הוא לקח, נשארו לו 1775, ואת ה-1775 לקח לעשות ובים לעמודים. אז הוא מביא שם התורה שלמה בשם בעל התניה, שהבבים לעמודים זה סוד הגאולה. זה צריך להסביר למה. הבבים לעמודים זה, עמודים זה נקרא נצחות, זה ההתגלות של הקדושה בעולם. וב זה להמשיך את הקדושה בהתגלות לעולם. וזה בסוד ה-1775. אז הזוהר אומר שהאלף החמישית הייתה אלף שנות גלות. ומיד שהתחילה האלף השישית התחילו הימים של הגאולה. אפשרות גאולה. אז יוצא, מתי התחילה האלף החמישית? שזה תחילת שנות הגלות, מתי זה התחיל? אם נעשה חשבון, כמה שקלים נשארו לבבי העמודים? 1775. זה בדיוק כמה, בדיוק. לפני 1775 התחילה האלף של הגלות. למה? כי זה אלף. זה אלף החמישית. זה כנגד ההוד, זה כנגד סוד הגלות. ועכשיו אנחנו באלף השישית, כמה שנים אנחנו באלף השישית? גם עכשיו. 775. תשע"ה. תשע"ה. כן. כן, אז זה יוצא, זה יוצא... עם האלף של הגלות וה-775, יוצא ה-1775, זה בדיוק השנה שלנו. אז הוא אומר, אמרו לי שאומר, אני לא אומר שיבוא משיח בשנה הזאת, כי אסור לחשב את הקיצים. כמו שהוא אומר, חישבתי ימים קדם, זאת אומרת שאתה לא יכול לחשב את הקץ. כן, שאתה לא יכול לחשב. הוא אומר שזה רמז מאוד גדול, שהשנה הזאת זה מאוד מסוגלת לגאולה. נקווה שזה יהיה השנה של, זה מה הגמרא אומרת, נכון? שישית, קולות מלחמה. שביעית, לא, סליחה, שישית קולות, שביעית מלחמה ומוצאי שביעית. אתה יודע, הקולות האלה יש עכשיו מראים באינטרנט הרבה. זה שיש קולות בכל העולם, שומעים קולות. ממש, שלא מבינים, אין הסבר. עכשיו אני אגיד לך, אבל כתוב קולות, בגמרא כתוב קולות. אז מה עכשיו עשו מהאינטרנט? שומעים שופרות, אני אמר שזה קולות של שופרות. אומרים שזה רע של שופר, שזה לא, ממש סצינית של שופר. אני שמעתי שופרות, הראו לי את זה. אבל, מי אמר שהקולות שהגמרא אומרת זה שופרות? רש"י. רש"י כותב את זה. רש"י אומר, בגמרא כתוב קולות. רש"י אומר, מה זה הקולות? שופרות. רש"י אומר. אז הגאולה הבאה. זו שאלה של הרבה אנשים. למה עכשיו צריך יבוא משיח? מצד שני אומר יבוא, אז אני בבעיה. בעזרת השם אנחנו נדבר על זה. לא. שיבוא משיח. לא, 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 זה נקודה חשובה. מי אמר שאנחנו יודעים מה זה נקרא להיות מוכן למשיח? אולי אנחנו טועים בפירוש הזה. מה? אז כולם מוכנים. מה? כולם מוכנים. מה הגמרא אומרת? זכאי וכולו חייב. אין משיח בן דוד בא אלא בדור שכולו זכאי וכולו חייב. כולו חייב. עכשיו הפירוש הוא בפשטות שכל אחד בדור יהיה או כולו זכאי או כולו חייב. איך יכול להיות כולו חייב וראוי למשיח? זוכרים פעם, דיברנו על זה. שאלה של הרב דסלר. רואים שהעניין של המשיח, העניין של הגאולה זה לא מה שאנחנו מבינים. זה פתח להתחיל להתבונן בכל הדבר הזה, זה לא לפי מה שאנחנו חושבים. אבל אם יהיה עוד זמן, אז אפשר להשתפר. מה? השאלה היא... אני אמר שאתה מקולקל בכלל. אפשר להשתפר. אני צריך להבין דבר מאוד חשוב.
זה לא נגמר העבודה שהם המשיח. אנחנו נמשיך לעבוד. רק מה, זה יהיה עבודה במקום אחר לגמרי. כן, אבל זה עבודה. הלשם שואל שאלה מאוד יפה. הוא אומר, הרי הקדוש ברוך הוא עתיד לתת שכר לכל הנשמות. בשביל מה צריך להיות תחיית אמיתית? מה צריך עכשיו בזה? בשביל מה שכל הגופות יקומו לתחייה? הרי השכר המול לעתיד לבוא, זה בעולם הנשמות. זה בכלל כל הגופים יתהפכו להיות מאוד מאוד רוחניים. אז מה הגופות הגשמיים צריכים לקום לתחייה? שאלה של הלשם בספר הדעה. זה אומר שם תירוץ נפלא מאוד. אומר הלשם שאף על פי, אף על פי שבאה הגאולה, עם ישראל ברובו לא זכה לעשות בשלמות את העבודה שעשה כל ה-6,000 שנה. גם אם אדם צדיק, אבל הוא לא עשה בשלמות. מה, לא נכשל בתאוות, לא נכשל במידות. זאת אומרת שהעבודה שלו בתוך הגוף היא לא שלמה. הוא אומר, כל עניין של תחיית אמיתיים זה שנוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא בשלמות למשך התקופה שנצטרך, באלף השביעית. לכן, באמת עניין הגאולה, זה לא שאנחנו נבוא לשלמות. שנכין את עצמנו להיות מוכנים לגאולה, אנחנו נמשיך לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם הלאה. זה פשוט הטבה בתנאים. שיפור תלעים. יש השלמה כאילו, יש תשלומים, כן, כן, יש תשלומים. זאת אומרת, אדם יוכל להמשיך לתקן ולזכח את עצמו. שוב, זה יהיה במקום אחר לגמרי. אבל מה שלא נספיק לעשות עכשיו, אז אנחנו כן נוכל לעשות את זה. לפי מה שהוא הכין אבל, נכון? לא, לפי מה שהאדם הכין אבל. בוודאי שיהיה קשר, בוודאי שיהיה קשר בין מה שהאדם עשה לבין מה שהיה. אבל באמת יותר זה העניין של הרצונות, הכיסופים והתפילות. לא מה שהעיניים שלנו רואות. תודה רבה.